שלום כולם, כאן יהיה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה... אפשר לומר, השישי, שביעי, שמיני, ככה, ל-14, 15, 16, ליולי 2021. פה אני מדברת על המרק השמימי האנרגטי שכולנו שוחות בו מבחינה אסטרולוגית, בנות ובני כל המזלות, ואיך הוא משפיע עלינו. בחלק הראשון אני מדברת בעברית פשוטה, ובחלק השני אני מדברת ממש על האספקטים האסטרולוגיים. אז קודם כל, מה קורה לנו? אנחנו באות מתוך שבוע שקודם כל האי-וודאות הרימה את ראשה, המהלכים שחשבנו שאנחנו כבר יכולות לתכנן, עוד פעם עומדים בסימן שאלה. כרגע יש חשיבות ותוקף אפילו גדולים יותר לכל מעגלי התמיכה שלנו, קודם כל האינטימיים ביותר, משפחתיים ביותר, הורים, ילדים, אחים, אחיות, בני משפחה, בית, משפחה, כל הנושאים האלה הם בעלי חשיבות יתר עכשיו. ושנית, גם מעגלי התמיכה של אנשים שהם אולי בלי ברית דמים איתנו, ביולוגית, אבל עם ברית אידיאולוגית איתנו, חברים, בני השבט שלנו. כל מעגלי התמיכה האלה הם חשובים מאוד. אנחנו מבינות מצד אחד שאנחנו רוצות לעשות את כל מערכות היחסים שלנו בחיים. קודם כל עם עצמנו מבחינת ערך עצמי. שנית עם כסף וממון. ערך שאנחנו מכניסות לתוך החיים שלנו בגלל מה ש... ומי שאנחנו. ושלישית, מערכות היחסים שלנו עם אחרות ואחרים, בין אם באופן אינטימי רומנטי, בין אם באופן חברי או בעבודה. כל מערכות היחסים האלה בזמן האחרון אנחנו מבינות שני דברים. אחד, שאנחנו רוצות שהן יהיו יותר איתנות, יותר רציבות, כי הנה מגיעים הגלים האלה עוד פעם מתרגשים על חופינו. אבל מצד שני, אנחנו מבינות שכל המערכת משתנה כרגע ומשתדרגת. חוסר היציבות הוא בעל כורחנו, ומערכות יחסים על כל הגוונים שלהם, עם עצמנו, עם מה שאנחנו מספקות לעצמנו ועם מה שאחרים מספקים לנו, עוברת בחינה. מה שלא מחזיק מים מתקלף, ומה שכן משתדרג. יש כאן מתח, יש כאן לחץ שגורם לתחושת תקיעות, שהרבה פעמים בסופו של דבר יוצרת פריצת דרך. עכשיו, מה שחשוב הוא שפריצות הדרך האלה, בין אם הן נעשות בחיים שלנו באופן אישי או באופן קולקטיבי, סביבתי, ציבורי, יעשו בצורות שהן כמה שפחות טראומטיות, כמה שפחות הרסניות, כמה שיותר חיוביות ובוגרות ואחראיות, שזה מה שהירח החדש שבעצם נמצא בשמיים לאורך סוף שבוע הזה מבקש מאיתנו. יותר מזה, זה זמן שבו אנחנו מתבקשים להבין מצד אחד שכן, אנחנו רק טיפות בים. נכון? רק טיפות בים. לא יותר מזה. ומצד שני, כן, כן, אנחנו חלק מהטיפות שבים. בשם המים עצמם, אני מבטיחה לכם שבתור טיפה, אני הולכת לעשות כל מה שאני יכולה בשביל להפוך את הים הזה לצלול וטהור ונקי יותר. ואני לא שוכחת שאני כמוכן, טיפה, וביחד אנחנו מרכיבות את הזרמים, אנחנו מרכיבות את הגלים שמעצבים את חופינו. כן, רק טיפה. אבל חתיכת טיפה. כל מי שנמצא פה היום הוא חתיכת טיפה. והאחריות היא לא על הכתף של אף אחד מאיתנו לבד, על הכתפיים של כולנו, אבל אף אחד מאיתנו לא פתורה מאחריות. בשבוע הבא אחרי הירח החדש אנחנו נכנסים לזמן שבו מצד אחד זה זמן מצוין לחתום על הסכמים, לכתוב, לתכנן. יש המון מוזות ודמיון בשמיים, וצריך להאמין בחזון שלנו כרגע, ביצירתיות שלנו, באחדות שלנו כרגע, וביכולת המשותפת שלנו להביא לשינוי. וכמו שאמרתי, זה זמן מצוין גם לנפילה של הסימונים, זה זמן מצוין ללמידה, זה זמן מצוין לנסיעות, וזה זמן מצוין להרחבת מעגלי ההיכרות שלי עם הסביבה. כלומר, אם אנחנו רוצות למשל לצאת באיזה קמפיין או לפרסם משהו, זה אחלה זמן שבוע הבא.
יש איזושהי תפוצה רחבה, יש איזשהו הדהוד רחב כזה, כמעט פילוסופי באוויר, ומיד לאחר מכן גם תחושה שאנחנו רוצות לשחות את החיים וליהנות, והרבה זה דרך החושים. אז צריך לדעת מתי זה די, אבל זה זמן מצוין לאהבה, למיניות, לאוכל, לשתייה, להנאה. רק צריך להיזהר מחוסר סובלנות וילדותיות יתר, בכל הנוגע למערכות יחסים על גווניהן, שיכולות להביא לאימפולסיביות, שתיצור חיכוכים או ויכוחים שאינם רצויים. אני רוצה להזכיר שנפתחים 3 קורסים חדשים איתי. בראשון באוגוסט, קורס מתחילות וובינארי. בשלישי באוגוסט, קורס מתחילות פרונטלי. אתם כולכן יוצאות עם תעודה, יודעות לפתוח מפות, כי אתם מסיימות איתי את העבודה. וקורס מתקדמות בזום, בשמיני באוגוסט. הקורסים הבאים יעלו 30% יותר, זה אחלה זמן לתפוס את המחירים המצוינים של הקורסים האלה, במיוחד הפרונטלי בהנחה משמעותית של 2,490 ל-8 מפגשים בני 3 שעות. הקורס הבא יהיה מעל 3,000, אז זה אחלה הזדמנות. לפרטים, לפנות אליי או לידיד, למטה, יש פרטים. ואגב, ידיד העוזר החדש שלי, אסטרולוג התפתחותי בעצמו שפתח דף לא מזמן, מאוד ממליצה לעשות לו לייק, לראות את הסרטונים שלו, וכרגע הוא מקבל במחירי, בוא נגיד פשוט מחירים ששווים לכל נפש, ושווה אולי לנצל את זה, הוא כרגע מתחיל, ונשמח שתתמכו בו בדרכו כאסטרולוג התפתחותי. חוץ מזה, הגיע הזמן לדבר על האספקטים עצמם, יומיומית, מה קורה מבחינה אסטרולוגית, ואיך זה נופל לנו לפי היומיום. אז ככה, מרקורי במרובה לנפטון שבוע שעבר, זה חוסר הוודאות עליה דיברתי. ונוס במולות לשבתאי, במרובה לאורנוס, הצורך בשדרוג ושינוי מצד אחד של מערכות היחסים, נכון ג'ורג'יה, והעמידה שלהם בסוג של מבחן מצד שני. הירח החדש בסרטן, 18 מעלות סרטן, במשולש לנפטון ובמולות לפלוטו, מדבר גם על הטרנספורמציה הנדרשת, גם על מעגלי התמיכה החשובים כרגע, וגם על הדמיון, הרומנטיקה והחזון הרוחני שיכול לעטוף אותנו כרגע. שבוע הבא מרקורי כוכב התקשורת במשולש ליופיטר ביום שני ה-12 לחודש. זה הזמן המצוין הזה שעליו דיברתי, לכתוב ולתכנן ולחתום על חוזים ולנסוע ולהרחיב את מעגלי הידיעה וההיכרות שלנו. ביום שישי ה-13 ונוס כוכב האהבה ומאדים, הלוחם נפגשות ונצמדות, עירוב בין הזכרי והנשי, צורך בחושניות ושמחת חיים וגם קוצר רוח וילדותיות. 14 לחודש אורנוס במשולש לירח, יום להכניס בו את החדש פנימה. 15 לחודש השמש במשולש לנפטון, שוב הרבה אופטימיות, חזון רוחני כמעט ונאיבי כמעט, אולי אוטופי מדי, רומנטיקה, ואיזשהו רצון פשוט לקחת דברים באיזי. זה ממש כזה אספקט של עונת מלפפונים כזה, בוא נלך לים, בוא נעשה קצת בטן גב, בא לי קצת לשבת ולהרגיש את הבריזה על הפנים, כזה. ושישי שבת, רק לשים לב עם קומוניקציה, שמבינים אותי ושאני מבינה, לא להיות שופטת מדי, טוטלית מדי, או דרמטית מדי, באיך שאני מתנהלת עם אחרים או עם עצמי, ותעברו את זה יופי. אז זה כל מה שהיה לי להגיד לכם עד עכשיו. שיהיה לנו שבוע מצוין. כניה פיילר, שנחיה הרבה ונשגשג, אמן, להתראות.